אומר השומר אמונים, הרב אהרון רטה כותב, אם יהודי מצטער על ידי נוכרי, לא משנה באיזה מקום בעולם, גוי צייר אותך, סתם צייר אותך, או בכוונה צייר אותך, או שמגיע לך וצייר אותך, אפילו אתה רשע גמור, מתכפרים אבונותיך ביתר סט וביתר עוז. עצם זה, אומר רבי אהרון רטה, שגוי ביש, העליב, צייר יהודי, עצם זה שזר ככה פגע בבן של הקדוש ברוך הוא, נמחלים לו כל האבונות שלו. ככה כותב רבי אהרון רטה. על אחת כמה וכמה נהרג על ידי גוי, לא דנים אותו אפילו רגע בדין של מעלה. זה הדין לגבי כל יהודי, מישהו לא יהיה שנהרג על ידי גוי. שיהיה לנו את זה כהבנה ברורה, אין פה אפילו שום שאלה. אומר רבי אהרון רטה, כל שכן, אם חס ושלום, ואני קורא את לשונו, בר ישראל נהרג על ידי נוכרי, הגם שאותו יהודי רשע ורשע גמור, גמור, רשע גמור, זאת אומרת, כולו רשע, מתכפרים כל עוונותיו. מה שאין כן, אם היה נהרג באופן אחר, הייתה כפרתו מועטת. כל מיטה שהיא, תאונת דרכים, נפל מאיזה קומה גבוהה, כל תאונה כזו, כל אסון שלא כדרך הטבע, מכפר על העוונות. ארבע מיטות בדין מכפר על העוונות של האדם. אבל מיטה על ידי נוכרי, נקי וזה חולה למעלה. הלאה. ותראה אחי אהובי, המעלה הגדולה והנפלאה שמשיג אדם על ידי הכאה או הריגה מגוי, הגם שהוא חייב. אפילו אתה חייב, אתה כולך חובות לקדוש ברוך הוא ופה בארץ. נתעלה אותו אדם במעלה גדולה ביותר מהצדיקים. צדיק, יש צדיק בארץ אשר יעשה טוב ולא יחטא, ועל חטא צריך להתנקות טיפה, אז יש לו דין. אבל יהודי שנהרג על ידי גוי, אין לו דין. הוא במעלה גדולה מצדיקים. אומר, הנהרג על ידי גוי, נתעלם מעל כל המעלות שיש בתורה. תנקי וטהור וזך. שיהיה פה הבנה לגבי כל הנרצחים. הרבה אנשים בישראל מדברים, מה הדין, לא הדין, לא עשה, לא שמר, תראה איפה היה. רבותיי, אל לנו לשפוט אף אחד. אוי לנו אם נשפוט מישהו, אתה לא יודע מחר איפה יגיעו הילדים שלך. אתה לא יודע מחר איפה ייפלו הנכדים שלך. ותזכרו, שאתה שופט, אתה לא שופט מישהו. רק את עצמך אתה שופט, תזכרו את זה. כי אתה לא יודע מה מחכה לך בעוד 10, 20, לפעמים בדור שלנו, מה מחכה לך בעוד שנייה. אתה לא יודע לאן תגיע בעוד רגע. אל תשפוט אחרים. אל תדון אף אחד, כי אתה לא יודע מה יקרה עם הילדים והנכדים שלך עוד שנייה אחת. אתה לא יודע מה יקרה. אל תשפוט, כי בסוף אתה מגלה שלא שפטת אותו. את עצמך ואת שלך אתה שופט. אל תשפטו. שנית, לכל מי ששאל ורוצה לדעת, זה הדין של כל הרוג שנהרג בגלל היותו יהודי. שהפלסטינים האלה, שהחמאסניקים עדה של נכנסו לשטח ישראל, הם לא נכנסו לירדן או מצרים. הם נכנסו לישראל מסיבה אחת, כי בישראל גרים יהודים. הם רצו דם יהודים על הידיים. כי אצלהם, דם יהודי זה דבר מתוק. אז לא משנה מי הוא היה. יש לדעת, זה הדין של כל מי שנטבח ונרצח על ידי נוכרי בארץ ובעולם. במיוחד באותה שבת, השביעי לאוקטובר. זה היה, כמו שכתוב, חסום פיך מלדבר ולבך מלערר. כדי שהלב שלנו לא יתבלבל ויתחיל לדבר שטויות. אל תערר שטויות, זה הדין.